שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שלישי ה-17 בנובמבר 2015 עם בשורות כיפיות וחיוביות. בסך הכל הירח עובר לדלי, הרבה מהמועקה ומהקושי ומהקשיחות שהרגשנו בימים האחרונים הולכת להיות מוסרת מעל כתפינו, ואנחנו באמת קמים לבוקר מצוין, הירח בזווית מקסימה לדרקונים, יש הרגשה שאנחנו יכולים להיות יעילים ולקדם דברים. הדבר הזה מקבל חיזוק יותר מאוחר לאורך הבוקר עם זווית משולשת למרס, שבאמת אם אנחנו פועלים נכון יכולה לגרום לנו להיות אפקטיביים ולהגיע למטרות בתוך החיים שלנו. הדבר היחידי שאנחנו צריכים לעשות זה לא לדחוף חזק מדי קדימה, לא להיות יותר מדי קופצניים, לא לנסות להתבלט יותר מדי, בעצם to take it easy ולעשות הכל בשיקול דעת, לא בבזיזות. ואם אנחנו נפעל ככה, אנחנו נגיע לערב שהוא מאוד נעים ומרגיש פשוט מאוזן מבחינה פנימית, עם זווית משושה של הירח לשבתאי. אנחנו יכולים להרגיש שמילינו את חובתנו גם כלפי עצמנו וגם כלפי אחרים בסביבתנו, ואנחנו יכולים קצת להירגע ולשחרר. וזה ערב מצוין לעשות את זה, זה ערב מצוין ליהנות בו מאוכל טוב, משתייה טובה, מחברה טובה, מיחסים נעימים, מקסם באוויר עם זווית משולשת בין הירח לוונוס. אז, וכמובן שאם אתם חיים ביבשת הצפון האמריקאית, תיקחו את כל מה שאמרתי ותזיזו אותו כמה שעות קדימה, ואתם תיהנו מהזווית הזאת לוונוס כבר באחר הצהריים שלכם. אז תודה שהייתם איתי, ואנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.